רוצה להזמין לכאן את דוקטור יונתן להב, שידבר איתכם, ידבר איתנו על בעיות קוליות, נכון? בבקשה. ואני רופא אף אוזן גרון, תחום ההתמחות הספציפי שלי זה מיתרי קול. אני רוצה להגיד תודה רבה לרמת שהזמינה, לבית ספר אימן שמארח אותנו, וזה אחלה הזדמנות לעמוד מול קהל כזה נחמד. אמרנו קודם, בכנסים שלנו אין קהל כזה חביב, אז אנחנו מאוד נהנים מזה. ההרצאה שלי בעצם היום תדון ברפואת מיתרי הקול באומנים. זה קצת המשך להדגמות שראתה לכם קודם דוקטור טלי לנדאו, אז אתם כבר מוכנים, כבר עברתם טבילת אש ראשונה בלראות איך נראים דברים. תחום של רפואת מיתרי קול הוא תחום גדול ורחב, ותחום של רפואה באומנים הוא במיוחד, זה נישה מאוד מיוחדת שאני אישית מאוד אוהב, זו אוכלוסייה מיוחדת, שיש לה בעצם דגשים וצרכים שהם שונים מאוכלוסיית המטופלים הרגילה שאנחנו רואים. ואני קצת אשתף אתכם ואחלוק איתכם את החוויות שיש לי והניסיון וקצת תובנות מהתחום הזה. אז אני רוצה לספר לכם על שלושה סוגים של מטופלים שיש לי. באיזה אנשים בעצם אני נתקל ובמי אני מטפל? הסוג הראשון, אני מטפל באתלטים, אוקיי? אתלטים זה אנשים שמה שמאפשן אותם זה משמעת, הרבה מאוד משמעת. יש להם שעות קבועות שהם קמים, שעות שהם הולכים לישון, יש להם משטר אימונים, הם יודעים בדיוק מה מותר להם לאכול, מה אסור להם לאכול, לשתות או לא לשתות, הם מכירים כל שריר בגוף שלהם, הם יודעים מה הוא מסוגל והם יודעים לזהות אם משהו קורה פה, אם משהו לא בסדר. הם מאוד מאוד ערים ומדויקים. אוכלוסייה אחרת שאני מטפל בה, זו אוכלוסייה של, אפשר לקרוא להם עובדים, פועלים, אנשי ייצור, אנשי עבודה. זה אנשים שיש להם יכולות פיזיות, יש להם כישרון, יש להם מיומנות, ומנצלים אותה בשביל לעבוד. ואנשים האלה אוהבים לעבוד, אנשים האלה צריכים לעבוד, והם לא מבטרים על אף עבודה שהם מקבלים. זאת אומרת, הם לוקחים והם עושים. כי הם אוהבים את זה והם צריכים את זה. הבעיה היחידה זה שלפעמים יש סיכונים שהאנשים האלה לוקחים, כי העבודה שלהם מסוכנת. ולא תמיד הם ערים לזה ולא תמיד הם מודעים לזה. אז לפעמים הם יכולים להיפצע, הם יכולים ליפול חס וחלילה, הם יכולים לשבור משהו, הם יכולים למתוח שריר, לקרוע שריר, הם יכולים לתפס להם הגב, ואז הם עלולים לאבד את היכולת שיש להם, את היכולת המקצועית הכל כך חשובה שיש להם. אז הם קצת במלכוד. והסוג השלישי של האנשים שאני מטפל בהם זו אוכלוסייה קצת מסוכנת, זה אנשים שיש להם נטייה לכרות את הענף שהם יושבים עליהם, אנשים שהולכים על הקצה, הולכים על הקסקס, לא דופקים חשבון, לפעמים על גבול ההתאבדות, ולא לוקחים אחריות על מה שהם עושים. אז זה שלושת סוגי האנשים שאני מתמודד איתם. זה כולה שלושה אנשים. עכשיו, אני רוצה להראות לכם קצת להכיר לכם אותם, בסדר? להראות לכם קצת דוגמאות. אני אגדל לכם סוד, חלק מהאנשים שאתם תראו מפורסמים, חלק מהם מאוד מפורסמים, ואתם תראו אותם מזווית שאתם לא כל כך רגילים לראות אותם. אם תצליחו לזהות יופי, ואם לא, אז גם לא. אבל בואו נתחיל. אני רוצה להכיר לכם קודם כל את חטא. חטא היא זמרת אופרה, ותיקה ומנוסה, הרבה מאוד שנים על הבמות. אין לה שום בעיה, אין לה שום בעיה ואין לה שום תלונות, היא רק רוצה לדעת שהכל בסדר, אוקיי? אז היא באה אליי פעם בשנה ואני בודק אותה וככה זה נראה. אז אתם רואים את המיתרי קול שלה, עושים ויברציה יפה, בתדר נמוך ותדר גבוה, אפשר קצת להגביר? אפשר לראות איך היא מתחילה מנמוך ועולה גבוה, היא מותחת את המיתרים שלה. אפשר לראות שהיא עושה בדיוק הפוך. מתחילה מגבוה והולכת נמוך. אז לפנינו פה אתלטית, אוקיי? אתלטית, פרפורמרית, היא יודעת בדיוק מה היא עושה, היא יודעת איך לעשות את זה, הבדיקה שלה ללא רבב, אין לה שום בעיות. אם כולם היו ככה, לא הייתה לי שום עבודה, אז אבל ככה זה מושלם, פחות או יותר.
וזאת קולגה שלה, קוראים לה מם. מם היא גם זמרת אופרה. אחרי חודש של עבודות אינטנסיביות, של הופעה, היא מרגישה שמשהו לא בסדר. משהו לא עובד כמו שצריך, היא מודאגת, יש לה קצת כאב, והיא באה לבדיקה. וזה מה שראינו אצלה. אפשר ללחבות את האורות האלה? אז אם אתם רואים טוב, אוקיי. אז למם יש בעיה. יש לה בעיה כי יש לה דימום על המיתר קול. אוקיי, אתם רואים פה את הכתם האדום הזה. יש לה דימום על מיתר קול השמאלי. זה לא מצב מסכן חיים, זאת לא מחלה, אבל זה מצב מסכן קריירה. אוקיי, היא זמרת אופרה, והיא לצורך העניין מבחינתי אתלט במשבר. אוקיי? היא בסך הכל עושה את העבודה כמו שצריך, היא מאוד זהירה, היא מאוד שומרת ואחראית, אבל קרתה לה תקלה, וזו תקלה שעלולה לעלות לה ביכולות שלה, כי היכולות שלה הן באקסטרים, אוקיי? ולכן מקרה כזה מצריך מבחינתנו כרופאים, זה מצב דחוף, מצב חירום. ההתמודדות עם מקרה במקרה שלה, זה היה להמליץ לה להיות בשקט שבוע, שתיקה טוטלית של שבוע, בערך עוד חודש לא להופיע, הרבה תמיכה, הרבה עידוד, ובסופו של דבר זה עבר והיא חזרה לעבוד. אז עד כאן תחום האתלטיקה. עוד אחד, רגע, סליחה, עוד אחד, שכחתי אותו. מישהו שהגיע אליי קצת יותר מדי מאוחר, הסימני הזרה כבר היו, אבל הוא המשיך להופיע, המשיך לעבוד, ובעצם אותו דימום קטן על המיתר קול שראינו קודם, הפך להיות מה שאנחנו קוראים פוליפ, פוליפ שנוצר בגלל דימום. אוקיי, אז אתם רואים שמדבר שטוח שקודם היה, אנחנו רואים שזה דבר מתבלט. דבר מהסוג הזה, לעתים אין ברירה ויש צורך לטפל בו בניתוח. בואו נעבור לקבוצה השנייה שלנו, קבוצת העובדים, קבוצת הפועלים. האיש הזה, איש מאוד מוכר ומפורסם, בן 60 פחות או יותר, מופיע בהצגות ובהופעות, יש לו תוכניות ריאליטי, הוא מנחה, פרצוף מאוד מוכר והכל מאוד מוכר, מתלונן קצת על ליחה באופן כללי. וזה מה שרואים שבודקים לו את הגרון. אז באופן כללי תשבו את זה למיתרי קול שראיתם פה אצל אנשים הדוגמנים שהמיתרים שלהם היו מושלמים, רואים מיתרי קול סובלים, מיתרי קול פגועים, גם בצקת, גם גירוי, גם כלי דם מורחבים, גם התחלה של יבלות. שימוש, שימוש, שימוש ממושך ובלתי פוסק. הדוגמה השנייה שאני רוצה להראות לכם זה גבר צעיר שזכה בתוכנית ריאליטי והפך ברגע אחד מאלמוניל לאיש מאוד מבוקש בכל תוכנית אירוח, ומיד יש לו עוד תוכנית ועוד פינה ועוד קמפיין ועוד פרסומת. האיש מוטש ושחוק, וככה גם הקול שלו, וככה זה נראה. אז אתם רואים שיש לו גם פוליפ בצד אחד, וגם סימנים של דימום ישן במיתר, וגם כתם לבן כזה מוזר, כל הדברים האלה ביחד קוראים בגלל שהאנשים האלה באופן טבעי מאוד רוצים לממש את היכולת, מאוד רוצים כל הזדמנות שיש להם להיחשף, להיפגש, ליהנות מהפרק זמן שהם יכולים לנצל את ההצלחה, וכמו שאתם רואים, יש לזה גם מחיר. עוד דוגמה. מישהו שהוא מופיע בהרבה מאוד סדרות ישראליות ושחקן מוכר שחלק מהתפקידים שלו, יש לו משחק תפקידים קשוחים, תפקידים עצבניים, מתבטא בזה שהוא צריך לצעוק ולהרים את הקול, לעתים ממש בהתפרצויות קוליות חזקות, מגיע אליי עם ממצא של פוליפ גדול במיתר קול, ובאמת כל מה שאני יכול להגיד לו שאין לי ברירה, אני צריך להציע לך ניתוח. צריך להוריד את זה וצריך לטפל בזה, אבל, תיקח בחשבון משהו אחד. עשינו ניתוח, הורדנו את זה, זה לא סוף פסוק. אתה צריך לקחת אחריות ולמנוע את הפעם הבאה, כי אם אתה תמשיך להתנהג בדיוק כמו שהתנהגת, זה יחזור. לא יעזור שום דבר. הוא הבטיח לי שזה מה שהוא יעשה, אז אני אראה לכם את סרט קורותיו של האיש הזה בשנה מאז שפגשתי אותו. אז ככה הוא היה נראה לפני ניתוח, בסך הכל יש לו פוליפ גדול ודימום לתוך המיתר. נכון, נראה נהדר. אז נפרדנו בחיבוקים ואמרתי לו, דיר בלק, אתה שומר על זה שזה לא מתקלקל. ואז, בדיוק מה שאמרתי לו שהוא נכנס. למה לקלקל עבודה שמישהו אחר עשה? אז חצי שנה אחרי זה הוא מופיע בעצם עם הדבר הזה, ושוב אנחנו עושים שיחה ומדברים, ושום דבר לא עוזר, ואחרי שנה הוא בעצם נראה יותר גרוע ממה שהוא נראה לפני הניתוח. הוא היה בטיפול והוא היה הכל, אבל
לא לקח אחריות, הוא לא... לא הבין את העניין. אוקיי. ונעבור לקבוצה השלישית, שאמרנו להם קבוצת ה... קבוצת האנשים שאין להם אלוהים. אז ג' היא זמרת, היא רוקרית, בסדר? ותודה לגוגל על התמונות, זה לא אני ציירתי לבד. היא רוקרית בדם, בנשמה, ובשביל להיות רוקרית בנשמה, הסבירה לי שהיא מעשנת פחות משתי חפיסות ליום, זה לא עובד. ואם היא לא שותה כוס וויסקי לפני שמתחילה את ההופעה, ועוד אחת באמצע ועוד אחת בסוף, וגם לא כל כך עובד, והיא מופיעה די הרבה. והיא בכלל לא רצתה לבוא אליי, פשוט שלחו אותה, המורה לפיתוח קול שלה כבר אמרה שמישהו חייב לבדוק מה קורה שם בגרון, כי זה נשמע לה לא טוב, אז היא עשתה טובה ובאה. 40 וקצת. בסך הכל 40 וקצת, ככה זה נראה וככה זה נשמע. כן. מגייסת את הפוליפ לטובת היכולות הקוליות שלה, כן, לגמרי. ולא משנה כמה אני מסביר לה, ולא משנה כמה אני מנסה להיות תיאטרלי, מבחינתה אין שום בעיה, ומבחינתה זה המצב, וזה לא עוזר לה גם שאני מראה לה את התמונות הבאות, אני מזהיר תמונות לא קלות, של מה קורה למישהי שהיא 5 שנים יותר מבוגרת ממנה, ומעשנת באותה מידה כמוה, שימו לב לסרט הזאת, זאת אישה, בסדר? לא, זה מישהי אחרת שהיא 5 שנים יותר מבוגרת. זאת אישה. זה אולי מצחיק, אבל יש לנו מטופלות כאלה, אוקיי? יש לנו מטופלות כאלה שמגיעות אלינו שנעשה משהו. אוקיי? ואם אנחנו רוצים עוד קצת לבאס, אז סיגריות זה דבר מסוכן לבריאות, וסיגריות עושות מצד אחד את הבצקת הקשה הזאת, שגורמת לתופעה הזאת, וסיגריות עושות סרטן במטרי הכל. מה שאנחנו רואים בתמונה מימין, זה סרטן במטרי הכל. אז כן, מה שרואים פה על ה... על ה... ככה זה נראה, וזה נגרם בגלל אישון, בסדר? אישון ממושך לאורך זמן גורם לזה, אז... מה שעושים לפני זה? זה, שני הדברים האלה, זה דברים שאפשר למנוע אותם, פשוט לא לעשן, אוקיי? אפשר לרפא, זאת לא הרצאה, אני לא מדבר היום על איך מטפלים, איך עושים ניתוחים ואיך מרפאים בסרטן. בוא נגיד שהאנשים האלה ניתנים לריפוי, אבל הקריירה שלהם בתור זמרים או אומנים נגמרה. זה כבר לא, אז הסוף מעשה במחשבה תחילה פה, זה העניין. אז עשיתי לכם היכרות עם 3 סוגי המטופלים שלי. ואני אגלה לכם בעצם מה שדי ברור לכם גם ככה, זה שזה לא 3 אנשים שונים, בסך הכל, בכל מישהו אומן או אומנית, יש בעצם איזשהו תמהיל של 3 הטיפוסים האלה. כל מי שנמצא באולם הזה ועוסק בשירה ובאומנות יודע שזה אטלטיקה, אוקיי? יש מי יגיד אקרובטיקה, אוקיי? לידעת להשתמש בכל נכון, זה להפעיל משמעת, ללמוד, זה להיות מאוד מוקפד ואחראי. ולעבוד על היכולות שלך בדיוק כמו שאטלט עובד על היכולות שלו. מצד שני, אנחנו חיים בעולם שצריך לעבוד וצריך להתפרנס, וכן, ורוצים גם להתפרסם, ורוצים שיכירו אותנו, ולא מוותרים על הזדמנויות, ולא מוותרים על שום אופציה להתקדם עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. זה טבעי לגמרי וזה ברור. וזה הסוג השני של אנשים שלפעמים הולכים על הגבול, ובלי לשים לב הם נופלים. ובכל אחד קיים גם את אותו צעד שהוא לפעמים פחות אחראי, יותר הולך על הקצה, יותר גם כי החיים קשים ולפעמים צריך משהו שיקל ויעזור, אז נופלים לאותם מחוזות, ואני בקיצור מדבר על הקטע של האישון, זה מספיק חשוב בשביל להדגיש את זה באופן כזה, שזה מסוג הדברים שיכולים לקצר או לגמור קריירה של אומן. בחלק הבא בעצם של ההרצאה, אני רוצה להתייחס איך אני רואה את תפקידו של הרופא בעצם בהתמודדות עם האומן. פתחתי ואמרתי קודם שזה לא אוכלוסייה רגילה, זה לא אוכלוסייה של חולים, אוקיי? זה אנשים... כמו שהזכירה קודם דוקטור לנדאו, זה בעצם סוג של רפואת ספורט. יש כמה מרכיבים לתפקיד של הרופא בתחום מטרי הכל, ואני דירקתי אותם לפי איך שאני רואה את הסדר, לדעתי הסדר הנכון, מבחינת סדר החשיבות, שהוא לא אותו סדר כמו אצל מטופלים אחרים. אני חושב שקודם כל, התפקיד העיקרי של הרופא, זה להרגיע את האומן, ולחזק לו את הביטחון, ולהגיד לו שהכל בסדר, ושהוא יכול להמשיך לעבוד. מהסיבה הפשוטה שזה מקצוע מלחיץ נורא.
אוקיי? ויש, ובידי פעם, אין אומן שלא עובר את זה בקריירה שלו, פתאום יש נפילות. לא ברור, לא תמיד ברור מה הנפילה. עייפות, חולשה, כן איזושהי פציעה או לא איזושהי פציעה, אבל לפעמים זה עניין של מתח נפשי. ורק הדאגה והחרדה והלחץ שעוטפים את זה, מחמירים מאוד את המצב. זאת אומרת, אומן יכול להגיע למצב שהוא איבד לחלוטין את היכולת שלו לעמוד ולשיר ולהופיע. ואין לזה בהכרח סיבות פיזיות. ואם אני יכול לקחת מישהו כזה שנכנס אליי חרד ובוכה ובקושי מדבר ולצלם לו את המיתרי קול, להראות שהם בסדר, לשכנע אותו שהכל בסדר והוא יוצא עם חיוך ועם קול מצוין, אני מבחינתי זה אחד הרגעים הכי מתגמלים של אותו היום. אז זה מאוד חשוב שאנחנו גם כרופאים נדע את זה, שאנחנו צריכים להיזהר ולא להבהיל את המטופל ולא להגיד, שמה, אולי יש לך זה, בוא נעשה את הבדיקה הזאת, אולי נעשה, לפעמים, מאוד חשוב, אנחנו חלק מצוות שתומך ועוזר. דבר מאוד חשוב שהולך עם הסעיף הראשון, זה לספק מידע חיוני ולהסביר. מה זה לספק מידע חיוני? אני חושב שכל אומן, אומנית, כל מי שעובד עם הקול שלו, צריך לפחות פעם אחת בחיים שלו, בקריירה, לראות את מיתרי הקול שלו. לראות איך זה נראה, לראות איך זה עובד, ולהבין את הקשר בין מה שהוא עושה לבין איך שזה נראה. אוקיי? להבין את הקשר בין תפקוד תקין שלו לבין מעשים נכונים שלו לבין תפקוד תקין, להבין את הקשר בין דברים לא טובים שעושה, צעקות, צרחות, דיבור בלתי פוסק, עישון, שתייה, ומה זה עושה למיתרים. זה מה שנקרא להראות ולהסביר. זה משנה לחלוטין את התפיסה של האומן בקטע שהוא בעצם הגלגל הבא, שהוא חשוב מאוד, זה לקחת אחריות על הכל. עכשיו, מי צריך לקחת אחריות על הכל? לא, לא הרופא. המטופל, האומן שבא, קח אחריות על הכל שלך, אוקיי? הכל זה לא איזה משהו רוחני, זה לא איזה משהו ארטילאי, זה לא מתנה משמיים ובוקע לי משהו מהנשמה. לא. זה שני שרירים שנצמדים אחד לשני ועושים ברר, אוקיי? וצריך... וצריך לדעת את זה, צריך לזכור את זה, וצריך לכבד את זה. בדיוק כמו האומן שזורק את כמו האטלט שזורק את הדיסקוס או קופץ לגובה, הוא צריך לדעת את זה, להבין איך זה, ולהבין איך הוא צריך לשמור על זה, ואיך הוא צריך למנוע מזה נזק. לקחת את האחריות שלו אישית על מה שקורה, ולא לבוא לרופא להגיד מה קרה, תעשה... לא תמיד אנחנו יכולים לעזור כבר שקרו נזקים בלתי הפיכים. לחנך לשמירה וטיפול מונע, פה אנחנו כן קצת נכנסים בתפקיד של שוטרים, אז את הקטע של האישון, אני באמת משתדל לעשות תמיד גם מול המטופלים, להיות הכי בוטה שאני יכול, צורה יחסית נעימה, אבל אני משתדל כן להעביר את הדברים בצורה ברורה, את החשיבות של שתייה מרובה של מים, שאנשים לא מבינים את זה, את האוכל המסודר, את ההימנעות מדברים כבדים וחריפים וחמוצים ומטובלים במיוחד לפני השינה, הקפדה על שעות שינה, מה שנקרא היגיינה של שימוש נכון בכל. דברים שהם מאוד חשובים, שגם אם יודעים את זה, לא תמיד עושים את זה. תפקידנו גם פה, גם לחנך ולהדריך. לפעמים אנחנו צריכים לטפל, אוקיי? איזה טיפולים שמרנים אני יכול להציע למטופלים? אז קודם כל, אם יש מצב חירום, כמו דימום, כמו שראינו, או איזה בצקות, או איזשהו אירוע של דלקת פתאומית, אז יש מגוון של טיפולים שמרניים שיכולים להחזיר את האומן למסלול. אחד זה לשתוק לכמה ימים. לפעמים, עם כל האי-נוחות שבדבר, זה לבטל הופעה או שתיים או קצת יותר בשביל עד שחוזרים התלם. לפעמים יש תרופות, לפעמים אנחנו נזקקים לתת תרופות לאנשים. תרופות שעוזרות לאומנים במצבי קיצון, מצבי דחק, לפעמים זה סטרואידים, אנחנו לא מתים לעשות את זה, אבל לפעמים אנחנו עושים את זה בצורה של משאף, בצורה של זריקה, בצורה של כדור, והרבה פעמים זה נותן את הפוש הקטן שצריך בשביל להתקדם הלאה. והדבר האחרון מבחינתי שאני לפעמים צריך לצאת גם לאומנים זה טיפול כירורגי. שזה אומר, לפעמים מגיע אומן עם פוליפ גדול ומאורגן, או עם איזושהי ציסטה גדולה, או איזשהו כלי דם גדול שמדמם. אז כן, אז לפעמים צריך לעשות גם התערבות ניתוחית. גם פה אני חוזר לעיגול הראשון. חשוב מאוד להרגיע ולחזק את הביטחון, השמיים לא נפלו. יש חיים גם אחרי הניתוח, הניתוח הוא ניתוח קטן. אנחנו עושים את זה ובדרך כלל... אם זה איזשהו אירוע, איזשהו, עוד פעם, אם זה דברים מהסוג של הציסטה או הפוליפ או דברים כאלה, עוברים את הניתוח, תקופת ההחלמה שהיא לא קשה, וחוזרים כמה שיותר מהר לתלם, כמה שיותר למסלול הרגיל, ולא לחשוב שאתה חולה או פגוע, אלא להמשיך ולעבוד. דבר אחרון שאני בכוונה שמתי אותו גם בשקופית נפרדת, זה לעבוד בצוות עם גורמי הטיפול הנוספים. אני רואה את זה כתפקיד שהוא משמעותי
מבחינת הרופא. עכשיו, מה זה אנשי הצוות הנוספים? אומרים, האומן נמצא באמצע, כן? מי נמצא מסביבו בעצם? אז יש לנו את המורה לפיתוח קול, המורה לפיתוח קול, קפץ לי אחד קדימה, לא ממש אחד קדימה. עבדתי על זה שעה, שנייה. אוקיי. אז יש לנו את המורה לפיתוח קול, שהוא בעצם, המורה לפיתוח קול מסתכל על האומן בראייה שהיא ראייה אומנותית, יצירתית. המורה לפיתוח קול הוא בעצמו בא מרקע שהוא בדרך כלל רקע מוזיקלי. הוא לא בא מרקע רפואי, אלא מרקע מוזיקלי, והוא מסתכל עליו ככזה. זאת אומרת, הוא עובד יחד עם האומן על איך אני מביא אותו ליכולות המקסימליות שלו, מוציא ממנו את האומן הכי טוב שבו, אוקיי? ומנגד נמצא קלינאי התקשורת, רגע, אוקיי, קלינאי התקשורת בעצם מסתכל על, על המטופל בראייה שהיא יותר קלינית, אוקיי? זאת אומרת, יותר משהו שהוא באוריינטציה, האם יש איזושהי בעיה, האם יש משהו שהוא לא לגמרי בסדר, ואיך אפשר לתקן, איך אפשר לסדר, איך אפשר לשמור, איך אפשר לגרום לא לעשות נזק. ובנוסף, יש גם את הרופא, שהרופא בעצם הוא בא כרופא. הוא בא במחשבה של רופא, הוא בודק, הוא מסתכל, הוא מחפש בעיות, אוקיי? הוא אומר, יש מחלה, אין מחלה, צריך לטפל, לא צריך לטפל. ולא דיברתי כמובן על אלמנטים של אנשים כמו אוסטאופטים או טיפול פסיכותרפי, שזה גם חלק מאותה מערכת. יש פה מישהו שנמצא במרכז, יש פה כמה גורמים שמטפלים בו, אבל לא פעם ולא פעמיים, אולי לצערי, בחלק גדול מהזמן, אין שום תקשורת ביניהם, אוקיי? אז לפעמים הקלינאי והרופא עובדים ביחד, ולפעמים הם נמצאים בכלל במקומות שונים, והמורה לפיתוח קול נמצא בכלל בספירה אחרת. אין תקשורת. אין תקשורת וגם לא מכירים אחד את השפה של השני. וזה בעיה, אוקיי? וזה מבחינתי מסר חשוב שאני מנצל את הבמה הזאת, ואת העובדה שנמצאים פה בדיוק שלושת הקהלים האלה, זה ש... חשוב שתהיה תקשורת, חשוב שתהיה שפה משותפת, כי בסופו של דבר, אם אנחנו שמים את האומן במרכז, אז זה מה שייתן לו את התוצאה הטובה ביותר. זהו, תודה רבה.